תגיד, אתה מדבר הרבה על שיפור תהליכי העבודה. מה זה אומר בעצם? שיפור תהליכי העבודה בא ואומר בוא ניקח את כל התהליכים בעסק ונבחן אותם. נראה האם הם יעילים, האם הם נכונים או שלא. תגיד, וחייבים לעשות בחינה כזאת לכל המחלקות בחברה או אפשר רק מחלקה אחת? צריך להבין שכל מחלקה מושפעת מהמחלקה שלפניה והמחלקה שאחריה. צריך להבין שהתהליכים הם רצים אחד אחרי השני. אנחנו נתחיל מחלקה, נבחן כל תהליך בכל מחלקה, וככה נכסה את כל התהליכים בכל הארגון ובכל העסק. אז שיפרנו תהליכי עבודה, מה יוצא לי מזה? את צריכה להבין שבסופו של דבר, שיפור התהליכים האלה צריכים להביא לך יותר כסף לחברה. וככל שנשפר אותם ונעבוד איתם יותר טוב, ככה גם תרוויחי יותר.